לחץ, מגיע, בפודו בעצמו, רומן. זה נראה כבר עדיין פועל. לחיצות ידיים, חמות. העבודה לא מופסקת. רומן יוצא בשטח. שמותר לעבוד שם. כן, שהם יכולים לעבוד שם. אני יודע, אתה יודע שאסור לעבוד פה? לא, אני לא מתכוון להתעסק בזה. יש צבא, יש פה מנהל. אני נמצא עם כאן, אתה יכול לחנות אליהם, יש להם זמן. רומן אמר שהוא יפסיק את העבודה, אבל הוא לא מפסיק אותה. אני לא אומר למחת מה לעשות. בסדר. אתה מתבלבל. לא, לא, אני אומר לך. אני לא מתעסקת בהפסקות בנייה. בסדר. לא שלהם ולא שלהם. זה לא עניין של המחת, זה עניין של המנהל והצבא. טוב. אלא אם כן... הוא אמר שהוא יודע שאסור לעבוד פה. אלא אם כן, המנהל בא ואומר, והצבא אומר שהוא אסור להם לעבוד, הם לא מקיימים את, את הצו של, של המח"ט, אז הוא נעזר במשטרה לביצוע העבודה. אוקיי. אני לא יכול לבוא ולהגיד לבן אדם, תפסיק לעבוד או תמשיך לעבוד. כמו ששם למטה לא אמרתי כזה. כן. טוב. בסדר? הוא אמר שהוא יפסיק את העבודות והוא לא מפסיק. והנה, גם קצין המנהל פה. אני לא אחזור שוב פעם. לא, בסדר, אני רק אומר לך, לא, אתה לא צריך להגיב. אמרת לי, מה יצא לך? קצין המנהל פה, העבודות נמשכות. אפשר לראות שהרתך מרתך את הרלסים. הביצים של הריתוך. שם. אני 3-4-1-7-9.
דניאל, מה קורה עם הבנייה פה? אני כבר יותר משעה פה. קצין המינה דניאל אמר שמטפלים. אני רק רואה שמטפלים בבנייה פה. ממשיכים לבנות, זאת אומרת. אבל אפשר לראות. אבל העבודה לא מופסקת.